אוקיי, יואב, שים לב. אני רוצה להציג בפניך את הפרס היקר ביותר שהוצא אי פעם במשימה בהישרדות. רוצה לראות? מאוד. הנה זה בא. שועט לעברנו ג'יפ שחור. לא צריכתי להבין איך הג'יפ הזה הגיע לפה בכלל. לא, אני מת. ג'יפ שחור. זה חלום שלי לאוטו הבא. פתאום אני רואה את החלום שלי עובר לי לנגד עיניי. איזה ג'יפ מאמן. איזה ג'יפ מורס. מה? מה עוד יכול לקרות כאן במשחק הזה? יואב, עומד פה לפניך סובארו פורסטר חדש, עם הניילונים, עם ריח של חדש. אתה מכיר את הריח הזה של החדש? אני מכיר. הוא נמצא שם. לא האמנתי שזה קורה. מדובר ברכב כביש שטח עם מערכת הנאה 4x4. המשלב עוצמה על הכביש ונסיעה חווייתית בשטח. יואב, הרכב הזה שווה הרבה מאוד כסף. הוא שלך? פה החומוס. פה החומוס. אז תן לי שנייה להתלבט. אוטו זה לא באמת אלטרנטיבה לחומוס. זה חלום שמתגשם. אתה יודע מה? אל תחליט עכשיו. קח, תעשה סיבוב, תרגיש את האוטו. מפתחות בפנים. סיבוב באוטו. מפתיע, מופרך ולא אמיתי, לקבל את זה ככה, בעקבות משימה שהשתתפתי בה. לא נכביר במילים, פשוט חלום. שחור. שחור זה הצבע שאני הכי אוהב. שחור זה צבע של ג'יפ. איזה כיף. לא להאמין. המתנה הכי שווה עד היום במשחק הזה. הכי יקרת ערך, הכי מהממת. לא יכולתי להאמין ששנייה הפרידה ביני לבין המתנה המדהימה הזו. לא משהו שיכולתי לבקש. זה פשוט לא נורמלי מה שהולך כאן. רישיון הנהיגה שלי לא בתוקף. אין חנייה בתל אביב. אני רק הסתכלתי שאף אחד לא יגע בחומוס הזה. האוטו לא נפלא, משובח, שעשוי היטב, ונעים לנהוג בו, ונעים לשבת בו. איך ההרגשה? אוטו חדש, 0 קילומטר. זה לא משהו שאדם שפוי יכול לבקש או לחלום עליו, ולחשוב שכל זה בעקבות משימת פרס. אוקיי, יואב, בוא. תצטרף, חברי קסאיה. איך היה? אני עוד לא מאמין. אז מה, יקירי? חומוס או פורסטר? אני קיבלתי החלטה, ואני חושב שאני אלך על האוטו. נוותר על החומוס. סופי. במידה, ותבחר ברכב. לא תוכל להיות השורד האחרון. יואב התלבט. ג'קי אמרה לי, אתה תתקבל, אתה תגיע לגמר ואתה תזכה. ולבסוף, קיבל את ההחלטה. אני רוצה לוותר על מקומי בגמר ולקחת את הרכב. נטלי, מירית, אריק, אתם שלישיית הגמר של הישרדות ביחד.